תיאטרון אל-מידאן בחיפה מתריע מפני חוסר יכולת כלכלית נוכח ההחלטה שרת התרבות מירי רגב להפסיק את התקצוב עבורו, ואנחנו חוזרים אליך חבר הכנסת אוחנה. בעצם המשמעות של הדבר הזה ששליש מהתקציב של התיאטרון הזה נגרע ממנו, והתיאטרון הזה לא יוכל להמשיך לשרוד. הייתי מנסח את זה אחרת, שליש מהתקציב שהתיאטרון תכנן או בנה עליו לא ינתן לו. לא ינתן לו משום שהוא מציג הצגות שכתבו אותם מחבלים מורשעים, מחבל מורשע במקרה הזה, שיושב על רצח של חייל, החייל תמם, זיכרונו לברכה. ואת זה משרד התרבות אומר, אני לא מוכן לאפשר. לא מוכן לאפשר, למה? כי אני לא כספומט. אומר משרד התרבות, אומרת שרת התרבות מירי רגב, אני לא פה כדי לחלק כספים לכל מטרה. יש לי מדיניות, יש לי עמדות. אני רוצה שהעמדות האלה יבואו לידי ביטוי, לגיטימי לחלוטין. עד כמה זה לגיטימי בכלל? עד כמה זה לא התערבות במה שנקרא תרבות? כי תרבות היא גם זה וגם זה וגם זה וגם זה. מי שיאמר שזה לא לגיטימי, בעצם אומר שאין הבדל בין שר תרבות מהבית היהודי לשר תרבות ממרץ. אין הבדל. הם אמורים למלא את אותה פונקציה ולתפקד בדיוק באותו אופן. זה כמובן לא נכון, כי שרים הם אנשים פוליטיים, הם אנשים עם אג'נדות, הם אנשים שבאו להוביל מדיניות שעליה הם נבחרו. אז בוודאי שזכותה וחובתה ליישם את המדיניות אבל הזאת. אבל תראה, הדבר הזה הייתה עתירה לבג"ץ. בג"ץ קבע, היועץ המשפטי הממשלה, הם קבעו, אסור להפסיק להם את הכסף. אז משרד התרבות מוצא דרכים אחרות להלימן את הכספים? קודם כל, אני בהחלט ער לאפשרות שבג"ץ, ואני מבין שיש עתירה ממש נקודתית בעניין הזה של אל-מידאן, יהפוך את ההחלטה של השרה. אנחנו יודעים שבג"ץ לא תמיד רואה עין בעין איתנו, אבל אנחנו, אלה, אנחנו, השרה במקרה הזה, אלה שאמונים על התקציב, על הכספים הציבוריים, אנחנו אמונים על קופת המדינה, ואנחנו אמונים על המדיניות שלשמה נבחרנו. אבל השאלה אם שר תרבות, אנחנו נרחיב את זה טיפה, האם שר תרבות יכול להכניס שיקולים פוליטיים לתוך התפקיד שלו? התשובה היא כן. לא שר ביטחון, הוא לא... התשובה היא כן, התשובה היא כן, והוא צריך להכניס שיקולים פוליטיים. הכל פוליטי, מה לא פוליטי? בוודאי ששר, אני חושבת שיש משרדים שהם לא פוליטיים. משרד הרווחה אולי לא פוליטי, גם משרד החינוך לא צריך להיות פוליטי. גם השר להגנת הסביבה מכניס שיקולים פוליטיים. בוודאי, יש פה ויכוח בין הגנת הסביבה מחד לבין תעשייה וכלכלה מאידך, וצריך לאזן בין השניים. הכל שיקולים פוליטיים, בוודאי שגם שרת התרבות. ופה, להבדיל מההצגה של הדברים, לא מדובר על תוכן ההצגה. אף אחד לא שאל מה מציגים בהצגה, אלא מי שכתב אותה, הוא הבעיה. למה לא משמיעים בישראל את וגנר? היצירות שלו לא ראויות, יש משהו ביצירה שלו שהוא מסית, הרי מדובר במוזיקה, בוודאי שלא. אבל מדובר בזהות ובסמלים, ופה מדובר בזהות ובסמלים של מחבל שרצח חייל. אנחנו צריכים לממן הצגות שלו, עד לאן האבסורד מגיע? עכשיו, לא שאומרים, אנחנו נאסור את ההצגות, נאסור על חופש הביטוי. אין בעיה, תעשו את ההצגה, על חשבונכם. תמצאו את המימון, לא על חשבון מדינת ישראל. אבל כאן המימון הוא לא רק נגד ההצגה הספציפית הזו, אלא כל המימון שמקבל התיאטרון מהמשרד נמנע. יתכבד התיאטרון הנכבד ויסיר את ההצגה הזו מהרפרטואר, ואז אני גם בטוח ששרת התרבות תסכים להחזיר, כמו שהיא מממנת, אגב, תיאטראות במקומות אחרים, ערבים, דברים שאולי עומדים בסתירה לתפיסה הפוליטית, אבל זה לא עניין פוליטי. זה פה עניין עמוק וערכי שאנחנו לא יכולים לאפשר אותו. שואל אותך כאזרח, לא כחבר כנסת ולא כאדם פוליטי. לא נולדתי חבר כנסת. זה שתיאטרון בישראל נסגר בגלל שיקולים פוליטיים, אנחנו לא נתערב עכשיו אם זה שר תרבות ממרץ או מהליכוד או מכל מפלגה אחרת, זה לא עושה לך משהו בלב? בכלל לא. אני אגיד לך, התפיסה שלי קצת אחרת. התפיסה שלי היא שאין הצדקה בכלל למדינה להשתמש בכספים הקדושים של משלם המיסים, שהם בעיניי קדושה, לצרכים כאלה. לא כאלה, אני מתכוון מחבלים, אלא בכלל לתרבות וכו'. אני חושב שתרבות שלא יודעת לשרוד בעצמה, כלומר, אין מספיק צרכנים שמוכנים לשלם כדי לצרוך אותה, המדינה לא צריכה לעזור. באמת? כן, נכון. זה אמירה מאוד, מאוד קיצונית. אני עומד מאחוריה, אולי קיצונית, בעיני אנשים מסוימים, אבל אני חושב שהמדינה צריכה בהחלט לממן נושאים של ביטחון, ביטחון פנים, משפט, חינוך. וזהו? ותרבותי לא? פחות או יותר וזהו. לא, תרבותי לא, לא. התרבות שלנו לא חשובה בעיניך? חשובה מאוד. נגיד, אנחנו זזים רגע מעניין תיאטרון אל-מידאן. חשובה מאוד, אבל אם אין צרכנים שרוצים לצרוך אותה, אז היא לא חשובה. בדיוק מה ששמעת עכשיו. אם אף אחד לא רוצה לצרוך את זה, למה המדינה, למה משלם המיסים שלא צורך את זה, צריך לממן את זה? ודאי שלא. זה האבסורד אגב.
טוב, אני חייבת להגיד שאני לא צפיתי שתגיד עמדה כזו, משום שאני חושבת שתרבות זה א' ב', גם אם התרבות היא לא עולה בקנה אחד עם עמדות פוליטיות. ולכן את ואני כנראה צורכים תרבות, נכון? ואנחנו משלמים על זה. למה המדינה צריכה לשלם על זה? אם אנחנו רוצים לראות הצגה בקאמרי, או לשמוע את התזמורת הפילהרמונית, או לראות תיאטרון אלמידן, לראות הצגה בתיאטרון אלמידן, נתכבד, נגיע, נשלם כרטיס ונראה. למה משלם המסים צריך לשלם על זה? זו התפיסה המעוותת שאני יוצא נגדה. אתה מתייחס לכל התיאטראות באופן גורף, נכון? בוודאי. או לכל מוסדות התרבות. ודאי, ודאי. אתה יודע, אבל מי שפוגע בתרבות יבוא יום וגם החינוך ייפגע. מה זה פוגע בתרבות? אף אחד לא פוגע בתרבות, רק לא מממנים כל דבר, זה הרעיון. עכשיו, אני לא אומר שבמצב הנוכחי שהמדינה כבר ממילא מממנת, ואנחנו יודעים שהיא מממנת, אז לא צריכים להיות שיקולי מדיניות, בוודאי. אמרתי את זה בתחילת הדברים. זאת אומרת, זה לא הסיטואציה שאנחנו מדברים עליה. ברור. הדבר שאמרתי הוא דבר עקרוני, כללי, לא, נפרד מהסוגיה הספציפית הזאת. בסוגיה הספציפית, בוודאי, מכיוון שהמשלם המסים ממילא משלם, וממילא נותן מכספו לדבר הזה, השרה חייבת לקבוע מדיניות, וכך היא עושה. כן. אני רוצה לשאול אותך, האם אתה שומע קולות שמדברים קצת אחרת בתוך הליכוד, או מעבירים ביקורת גם על ההתנהלות הפוליטית בעניין הזה של שרת התרבות? האמת שלא שמעתי, יכול להיות שהם קיימים, אני לא אתפלא אם הם קיימים, מכיוון שאנחנו מפלגה באמת פלורליסטית, ובאמת מרובת דעות, ויש אנשים שמביאים דעות אחרות, ודאי, זה לגיטימי. כן. אני שמח שאנחנו כאלה. כן. חבר הכנסת אמיר אוחנה, תודה רבה לך על הדברים האלה. תודה.